שלום, אני נועה אברהמי, והיום נלמד מילים בסיסיות, נימוסים והיכרות. קודם כל, שלום, אומרים אניונג הסיו. אניונג הסיו. מה שלומך? אניונג השימניקה. אניונג השימניקה. טוב, צ'ואיו. צ'ואיו. רע, אנצ'ואיו. אנצ'ואיו. בוקר טוב, צ'און אצ'ים. צ'און אצ'ים. יום טוב או צהריים טובים, צ'און הרו. צ'און הרו. ערב טוב. גם אומרים כמו שלום, אניונג הסיו. אניונג הסיו. לילה טוב. אניונג הי צ'ומוסיו. אניונג הי צ'ומוסיו. להתראות. אניונג הי קאסיו. אניונג הי קאסיו. שמי או קוראים לי אומרים צ'ה אירומן. שם עם נידה. צ'ה אירומן. נועה עם נידה. איך קוראים לך? אירומי מוע שימניקה. אירומי מוע שימניקה. נעים להכיר? פנגאפ סמנידה. פנגאפ סמנידה. ברוכים הבאים. אוסו אוסיו. אוסו אוסיו. חבר טינגו. צ'ינגו. מאיפה אתה? אודי אסו וסויו. אודי אסו וסויו. אני מי? למשל ישראל. צ'גה ישראל סלם עם נידה. צ'גה ישראל סלם עם נידה. סליחה, צ'סונג המנידה. צ'סונג המנידה. זה בבקשה או תן לי בבקשה. צ'וסיו. צ'וסיו. תודה. כמסה המנידה. כמסה המנידה. שפה קוריאנית. הנגוגו. הנגוגו. אני לא מדבר קוריאנית. צ'גה הנגוגו מות היו. צ'גה הנגוגו מות היו. האם אתה מדבר אנגלית? יונגו הלסו איסמניקה. יונגו הלסו איסמניקה. עברית היבריו. היבריו. רוסית רשיה מל. רשיה מל. ערבית ערב מל. ערב מל. אתה יכול לחזור? טאשי הנבון. טאשי הנבון. איך אומרים את זה באנגלית? איגון יונגורו מויהו. איגון יונגורו מויהו. אני לא מבין. מולאיו. מולאיו. יותר לאט בבקשה. צ'ונצ'ונהי ה-צ'וסיו. צ'ונצ'ונהי ה-צ'וסיו. עד כאן מילים לגבי נימוסים והיכרות בסיסית.